העולם משתנה, התקשורת, הקצב, איכות החיים, עולם העסקים. הכל נהיה מהיר יותר, זמין יותר, נוח יותר. אנשים מחפשים פתרונות חדשים שעושים את החיים קלים. ברינקס מציגה עולם חדש של פתרונות. הקומפיוסייף מול, פתרון מושלם להפקדת כספים ללקוחות קמעונאים ועסקים בקניונים. הקומפיוסייף מול מנהל עבורך את הטיפול בהפקדות, שטרות, מטבעות, המחאות ומטח. איך זה עובד? הזן את כל נתוני ההפקדה באפליקציה הסלולרית או במערכת האינטרנטית. הכנס את ההפקדה היומית למעטפה של ברינקס. כעת, גש לכספת האלקטרונית המותקנת בקניון, מספר צעדים מהעסק שלך. סרוק את המעטפה והכנס לקומפיוסייף מול. ברינקס אוספת, ממיינת וסופרת את ההפקדות ומטפלת בהפקדת ההמחאות לבנקים השונים. תוכל לבחור בין זיכוי יומי להפקדה מלאה ובטוחה בבנק, וגם להפיק דוח הפקדות מפורט ומבוקר דרך המערכת בשליטה מרחוק. הקומפיוסייף מול זמין 24/7, חוסך לך זמן וכסף, מייצר עבורך שקט וביטחון ומאפשר לך שגרת עסקים נוחה. הצטרף גם אתה ותהנה. ברינקס, עולם חדש של פתרונות.